שלא יהיה בקשתי. הקריאה שלי מעל, כמו זה צריך להיות משם, אני לא אסתכל אותו. אוקיי? בעיניי, עד שלא יוגבל כדור זה מלמטה, השנה נשמע שידע 1.82 יגיד לתת, גם הגדוסל, שיהיה למגרש שיהיה מה, לא משנה מה, היא לא מצליחה לשתף מלמטה. עובדים, אתה מסתכל על דרך הססים מלמטה, שהיא קוראת זה הכוח. אבל אני לא לימדתי עד השנה, סתם מלמטה. לא לימדתי בכלל. גם אם לא העבירו? קרוב מקרוב. זה בדיוק הבעיה, שם נתקעתי. כי אז הילד הילדה מתאמנת שמצליחה מיד אחרי שנתר, אבל היא לא מצליחה מיד. אז מגיע ניסה כי לא עושה. זה מה שהאמריקאים עושים. מה עושים? מכניסים אחרי הסר? והאמצע השני, כי לא מתחיל את המשחק בסר, אז עובר קדימה. זה סיפור. נבחרת פולין לפני 3 שנים, נכנסו בהרכב מאוד מסוים, אוקיי? עם המחול עמדה 6, ומי שנכנס לצד ראשון זה נפרד. אוקיי? קוראים לו בניאק. שנחשב עוד תקופה לפני 3 שנים, הסרוויס הטוב בעולם. מהשילוב שלו, מה וכמות המחתאות, כמו החזק. הוא נכנס ראשון לסר, קבוע. כשהוא מגיע לרשת הוא יוצא, תוצאה של 2. למה? זה מה ששאלנו. הוא יוצא. שיחק לא קופנובסקי קלוס שיחק. סיבוב. ובפעם השנייה שקלוס מגיע, עוד פעם נכנס באחד סוף מערכה. רק על הסרבים כאילו שיחקו איתו? אז שאלנו את עצמנו למה. השני הוא מנחית הרבה יותר טוב, אבל סרבי חלק יותר, וחסימה פחות או יותר אותו דבר. והמאמן, אלוף העולם, כן? גרביץ', אלוף העולם, הנפטר, 2018, היה לו חילוק מהבית, שאני רוצה לנצל את בניאק בתחילת המערכה, ובסוף המערכה. בסוף המערכה, קרוב לוודאי, אנחנו משחקים פחות קצב ראשון, פחות באמצע, לא אכפת, אוקיי? ובאו עם עכשיו, תחשבו על כמה הסיפור הזה רלוונטי. לצורך העניין, הילדה הזאת שלא מוציאה סרט, מה היה? היום יש לנו משחק, איפה נפתח? תלוי. אם הסרט אצלנו, ב-6. תגיע אחרונה, לא יודעת עוד סרט. לא רק לא מצליחה, זה מתסכל אותה. זה לא ילדה שלא. למה לעשות את זה מההתחלה? בסדר, דקיקה ולפעמים זזה וזה. משחקת כבר וחצי. זה בעתן נבוא, כן, לכתות קטנות. באיטליה ילדים בני 13 משחקים בני 13 עד גיל 15 אסור לצאת לקבוצה.
הטענה הוא של אותו בן אדם שקבע את החוקים האלה של זה. אנחנו, אני מקווה שהוא אמור את מלשון, אנחנו איטלקים לא מספיק גבוהים. נבחרת איטליה ממוצע גובה השישייה זה 2 מטר. הנושא 2 מטר, זה לא מספיק גבוהים כמו הרוסים, הפולנים, האמריקאים. ואנחנו צריכים לשחק ברמה טובה יותר. מה קורה שמההתחלה, מהיום הראשון, הילדים משחקים יותר מלמעלה? כמה משחק יש? מעט. מספיק שבא מישהו מאוד קשה לקבל. קבלה וחסימה זה. ואז אין משחק. ברגע שמתחילים סר מלמטה, יש הרבה משחק. מגיל צעיר יודעים לשחק. ללמוד סר כל יסר. חומר למחשבה. גם את החודשים שלנו, לפחות 2 נגיעות. עכשיו, איזה סוג של תרגיל הוא? כללי, ספציפי, מי המוסרת פה? כולם. אתם יודעות מי המוסרת פה? בוא נראה. תגידו את זה. זה שעכשיו פה ברשת, מוסרת. מה אתה אומר? תגידו מי המוסרת פה. עם המגיעים הלבנים, קרובה אלה. איך אתה יודע מי המוסרת? השרוול הלבן. למה? למה? בוא נראה. בוא תראו את כולם מוסרות, בוא נראה מי המוסרת. מנקודת הנחה שבהרצה תקפוץ עוד 15 סנטימטר אולי, אוקיי? שם צריך להיות איפה שהכדור נוחת. אם יש הרבה מאוד הבדלים, אני 1.82 וזה, זה יותר בעייתי, אבל לא שם בכל מקרה, בעיניי. מה שקורה, אני ראיתי, מה קורה המאמנים פה עושים שרואים, הנה, נכנסת עכשיו זוהר, קלה לסל, המסירה טובה או לא טובה? מזעזע. כי היא קלה, היא שחקנית, הם אומרים, שוטר. היא קולעת לסל, היא לא מוסרת גדול התשפה. איך אני פותר את הבעיה? שוב פעם, פה זה בעייתי מאוד. הסלים אצלנו, שורה, הסלים אצלנו, גם מטעמי כסף, יותר זול, וגם מטעמי כאלה. תקוע. שמים משהו באמצע שיצטרך לעבור מעליו. אוקיי? ואז אני אומר שהכדור צריך ליפול שם. לא קורה, אם מרבה מגיעה ל3 מטר בהנחתה, והכדור פה 3 מטר בא במהירות, זה לא תיפול. הכדור צריך ליפול ב3 מטר. שעשינו בנפרד, שמו את בסדר? עכשיו, אני יכול לשים זווית קטנה מאוד, אוקיי? שהכדור ייפול פנימה, אבל ברגע ששמתי את הסל ככה, המוסרים עושים לי שטוח. חץ וקשת. לא, מהירות אין בעיה, אבל הם קולים לסל ולא מוסרים להנחתה. הבנתי. אוקיי? שוב פעם, אני מסתייג כסלים פה שבורים בהרבה זמן. אז כאילו, הזווית היא צריכה להיות כמעט 90 מעלות. לתפיסתי. ברור, בסדר. עכשיו, אם אני רוצה, אם יש לי את הסל הזה... שמים היום ממש מגיעים לרצפה והמוסר הזה יש כלוע ככה. גם בשוט. קשתי יותר. גם בשוט. אם אתה משחק שוט, זה... איך אתם קוראים? זונה. אם אתה משחק זונה, מהר מדי... הוא לא מגיע כי הכדור... הבנתי. 50. זה לא טובה בישראל, אבל עבדתי סוגן נכנס לבנונית ומוסרת. עבדתי איתה באשכול. אני לא עשיתי כלום, כדי להיות.
ואז אם לא מגיע יותר. ואז היה סרט שעשה ככה, אז השחקן ראה 7. ואז היו אמריקאים שקוראים לזה 7. לא משנה. האמריקאים מחלקים את המגרש לאישה אזורית. כנראה תמנו חי. לאישה לאחד. אנחנו בישראל עושים 1, 2, 3, 4, 5, א', ב', ג', שזלינגר, ולמדתי בהולנד מזלינגר, שיש הבדל בין חלק קדמי לחלק האחורי. האיטלקים הולכים כמו זה, כל אחד מדבר קצת אחרת, אותו דבר. המגרש יש 9 מטר, תקרא לזה שאתה רוצה, אוקיי? הם קוראים לאמריקאים הכדור מהיר לאנטנה, גו. למה גו? מהר, אתה יודע. פאסט, קוויק, פוש, זה דבר. בשלב הזה... העיקר שהם מבינים, לא? העיקר שהם מבינים, אותו שפה מדברים. אני עולה אחד על המסדר, זה יכול להיות אחד. אם אני קופץ בשוק, ואז מקבל את הכדור אחד, זה שם אחר. רגע, שנייה. רגע, שנייה. מה שינוי פה עכשיו? הם עשו קבלה ל... קבלה באחד וקבלה באחד. כל האימון הוא קבלה לישר, אבל עכשיו עשו ישר אחר. איך אתה יודע? תראה את הכל. לא, הוא אמר בהתחלה. זה ולישר. קבלה לישר. הבעיה שהם עובדים עליו זה קבלה לישר. ולא בא, מה עוד? מה לא בא? הם הרחיקו קצת בסטריסטיות. לא, כשאני עובד קבלה לישר ואני עובד. פעם אחת תכתס, יורדת מצד אחד, פעם אחת תכתס יורדת מצד אחד. תראה 17 מיליון רסולוציות אחורה. כשאני עובד קבלה לישר, כתוצאה מזה, על מה עוד אני עובד? ציפוי? כשאני עובד על חטא לישר, החסימה עובדת מה? על החסמים. בישר. הגנה לישר. כשאני עובד קבלה לישר, מה עוד אני מתכנן? סרבר לישר. האם זה טריוויאלי? לא. שחקני אמצע חלקם יודעים להוציא סרב מ-5 ל-1, אבל לא רוצים להוציא סרב מ-5. נוצרים גם מי אמר שהמוסר צריך להוציא סרב מצד ימין? מישהו שאל אותי... יש? פעם ראשונה שראיתי, כן, בפוקס, 10 דקות היילייטס, הרג אותם. עכשיו, מה זה הרג אותם? אוקיי? קצר לאחד, קצר לאחד, אף אחד לא מעל 100 קמ"ש. אוקיי? בהגיוני, תחשבו, איפה מחליטים יותר טוב שחקנים ימניים? ככלל, ב-4 או ב-2? ב-4. למה? לא בטוח. עובדה שכל הקבוצות בעולם מתחילות ההחלטה בעמדה 4, אף אחד לא מתחיל בעמדה 2. ברמות הסופר גבוהות, שחקן ימני, שחקן שמאלי, תלוי מה הוא טוב. אבל עקרונית יותר קל, דיברנו על זה על בולה, נכון? מכיר את זה? כשאני משחק על גואל, תלוי בא לי מיקום, יותר קל ככה, זה לעבור, לימוד ככה. זה בא אליך ישר. משם? לא. נכון. מהצד שלי? אני חבר יותר כדורגלן שאמר שהכדור בא לך מכיוון מסוים, יותר קל לך לבוא לכיוון מסוים. יותר מהר, חבר'ה, יותר מהר. זה כדור, אני רואה ענפי ספורט שבכלל כדור באוויר, לימוד או לחבוד. בגלל זה הסמלים... ברור שיותר קל, אוקיי? בגלל זה הסמלים מדחיתים משתיים? כי זה מגיע להם ליד? כאילו, אני עדיף לשים מישהו שהוא שמאלי ל... אבל אין פה כלל אצבע. בואו נדבר על נפרד, כן? כי אנחנו עושים פה... מה שאני לא שם... לא, בכל רמה. מה שאני לא שם אף פעם, כי לא קרה, חוץ מקצר של מטה אחר. אמצע בשמאל. אמצע בשמאל. אמצע בשמאל לא יהיה. לא בעיה. היה ברמות שלי, בגיל שלי. מקוצר, איך קוראים? ג'ניה? ג'ניה לוגוצקי. לוגוצקי, 1, 1.92 מטר. אני חושב שיכול להיות לשחקן הרבה יותר טוב. שחקת מוז'לי, לא? הוא יכול לשחקן הרבה יותר טוב במקומות אחרים. נתקע שם, הוא היה גבוה, וזה 1.92 מטר, נשים אותו באמצע. זה לא. נמוך מדי. לא, כאילו, מה חשבת על עצמך? שם שיחק, הוא הגיע לגמר, הוא לקח אליפות עם... לדעתי הוא לקח מילה במשחק. זה שחקן מספיק טוב, הוא עושה מספיק טוב, כשחקן. מה עושה? יכול שהרבה שלו עושה
נכון? מדהימות. שרמן. עכשיו, אני שאלתי, בואו תתקרבו כי זה קשור. מה זה קשור לתרגיל הקודם? אני שואל, תענו לי. קבלה? לא. אתה שמעת מה הוא אמר? לא. אוקיי, כן, סליחה. הקשר או שאין את הקשר פה? האם יש קשר? נשחק אותה עכשיו. בוא נראה, בוא נראה. אחר כך. שאלתי אותו. אני שאלתי אותו מה הקשר או אין קשר. שנייה לפני שהלכת אליו? אני לא רואה בשביל. כתבתי לך שנייה לפני שהלכת אליו. עכשיו הסרף הוא רק על הישר. משחקים 3-3, שתי נגיעות, אבל הסרף הוא רק על הישר. אתם מסכימים ש...
הביתה. שקרן. תביאו לזה של הדגל. באו לפה רק עד עכשיו רק שיטות של רמת הזאת. ואחת מעלה. בדקתי משהו אחר. קודם כל, אני מצולם. ואני לא רוצה שיופיע קבוצה של רמת אביב עם מול וינגר. אוקיי? ב' הן מתות על זה. הן מתות על הקבוצה הזאת. אוקיי? אם אני הייתי רות, הייתי משקיע זה והייתי חלק לכולם. שכולם יסתובבו. אבל אז הם לא ימותו. אני תמיד עושה, זה הופך את זה לזול, אבל תראה, הקבוצה שלי הישרה שנותרה, היה לי 5 כאלה, הבאתי אחד אוקיי? זאת תיקחו לי דם יותר, מיסה ואנגליס, עכשיו תעשה לה, זה באמת משהו קצת רמות, אני שאימנתי עכשיו, אין פרסומת רמה. אימנתי באשדוד, הייתי עושה פעם בחודש איזה טורניר או איזשהו משחקון עם נקודות, אימון שלם, הייתי מניח את הקבוצה לכיסא, שאומר, מי שמסיים את האימון בחדר נקודות, הקבוצה שלו. ילדים רעבים ורוצים את החולצה, אחר כך הילד בא לאימון עם החולצה, ואיזה מהלימון הוא נכנס לאימון ככה, מתלהב, כאילו נצטרך, וזה כיף. אנחנו עובדנו, שינוי בא משנתיים, אם ראיתם, כולם באו אותה חולצה. אותה חולצה. לא ברמת המילה, זה בא שלהם, שישי לבן, אין לי חטא שלהם. מה הבעיה? אני גם קצת להגיע בלבן. גם צרכות עליי. שישי לבן. עכשיו, כולם נגעות בלבן. בואו, אין חולצות, בואו, התחלנו להזמין חולצות. זאת אומרת, לא, אף אחד לא יקנה. אנחנו מזמינים חולצות. כמו אפשר, מה השם? אמרת את זה צבעונומי, לא בערתי, למרות שהחולצות עולות טוב, יש 17 שקל. אם אתה קונה סיטונאי, זה כלום. מה זה סיטונאי? אתה קונה 50 חולצות. תקנה 250 חולצות. תקנה במחיר. כן, אתה מייצא, הוא יהיה מאוד לבד. שנתי, כן? כל השנה. כן. לא משנה, לא באתי, לא משנה. שער הנגב לא רצו אותי. רצו את סף בוני, סף בוני, סף סבא. לא ליאור אלון שיחק שם? לא, זה אחד. רצה שחקן אחר שבא ללמוד ולא רצו לחדש את הכרטיס. אוקיי? ואמרו, אז אני באתי לפה לשחק, לא רצו, צריך שחרור. בגלל $5,000. לא גדלתי בשעת נגד. בשנתיים האחרונות לא שינו, ברגע שהייתי הולך חדש והנבחרת לא משנה. לא שינו כל שנה 5,000. ואיכשהו השתחררתי בפוקס, כי היה השאלה, לא משנה, זה לא ישן, השתחררתי כאילו לפרסם על השאלה, לרמת אביב לשאלה, הרמת הישן, הפול ברמת. שהתפרקה, וסלחתי להתפרסם, ברגע שמצא התפרקה והחופשית. שרנבי כאילו אחרו. כי אתה לא מחויב. לא. אם הקבוצה מתפרקת. הם העבירו אותי בפור לחדרים, בפור למדדים התפרקה. ברגע שהתפרקה שחקנים חופשיים. הטופס השאלה ש... אבל רגע, קבוצה מתפרקת, המועדון נשאר. לא היה כדומף יותר, אנחנו כל אחד הלך למקום אחר. אמרתי לפסר שאני שחקן חופשי ושחקן. אני מנסה שנשאר. אז אני הבטחתי לעצמי שבחיים אני לא אעשה את השחקן. אף שחקן עבר. אוקיי? אגב, גם בכדורגל לא קורה היום שנים, לדחוק בוסמן, הם בפה לא רוצה לשחק בבית, הוא לא מאחלה שהוא רוצה. לא, לקח לו זמן, לא רצו לשחרר אותו, אבל הוא
לא... אבל בסופו של דבר, בגיל 22, היום אין לזה. אם אתה רוצה ששחקן יישאר אצלך, אתה צריך לתת לו... אם הוא לא רוצה לשחק... כלום, הוא לא ישחק, מה, תחייב אותו? לא הבנתי את הסיפור. אז הסיפור הזה של השאלה, אני ממליץ במועדונים שאתה לא יודע איך הם יגיב, אני ממליץ לעובד. בגיל 14, תגיד להם שאתה לא רוצה תחזור אוקיי, אין בעיה, אבל תחתום בבקשה שבסוף השנה אני חוזר עליו. אני מקווה מאוד שהכוכבים הגדולים, המנהלים של המועדונים יבינו שאין לברירה, נכון? לא יודע, אני חושב שצריך לשחרר את כולם, ומי שלא רוצה, זה מה שהיה עם עמי ורומי, רומי אתה מכיר בטח פה מהביא. רצו, יותר חזק. לא, נכון, הם תמיד משחררים, כי הם רוצים להתקדם. הם אמרו, אסור להתאמן, אסור פה, אסור שם, ברחובות, הלכו, הזמינו אותם. שיהיה להם הצלחה. מספיק רוני מאריאל, אבל היא גמנה. הכוח של ההנחתה, גם אם אני סופר חזק, רק מקדף בלבד, כן? טוב, אין רוטציה, וזה גורם ליותר פציעות. דבר נוסף, שהכדור בא לי מצד ימין, יותר קל על מה שדיברנו קודם, לפגוש את הכדור ככה עם רגע שמאל. אם אני סורר ככה, האם יש קבלנים שסררו הפוך? לפני 30 שנה ששחקו כדורים גבוהים. היום אין שחקן שמשחק, אין קבלן שסוגר הפוך. אין. מי עדיין סוגר הפוך? מצליבות. למה? כי אכן ביומכנית יותר קל לי אם הכדור יותר מאוד משפט. הזכוכית זה הרשת, בסדר? גם פה מוסר עם הפנים לארץ. הזכוכית זה הרשת. אני פה מצליב בגיל, אוקיי? כל הזכוכית זה הרשת. אם הכדור בא לי מפה, זה יותר קל פה לפגוש את הכדור. הסביב פתוח אל הכדור. הבנתם? ביומכנית, ולכן יש דיון, אני שמעתי מאמן שאומר שבשתיים סוגרים ככה ביד הסכוכית אחרת. בסדר? זה יותר אולי נוח על זה, זה אסון לכתב, אסון לכתב. הופה. מה קרה? בסדר? רגע. זה מה שהיה. זה היה בלטה. 8, 9, 10 וכו'. לגבי הסר, שאלתי את הסר על הישר, אנחנו מבינים. לפחות בחלק הראשון היה מאוד ברור מה אני שאלתי, למה התרגיל הראשון הסריקה מלמטה ולא מלמעלה? למה התרגיל הראשון יש לה 8 שחקנים לא מעל הרשת? אני אומר, הוא בא עם משהו מהבית, הוזמנו 12 בתים, אחד חולה, אחד פה, אני לא מנהל טלפונים כי אני אסור בלבל. לא, יש לה המעבר של הרשת וזה, היה לי בלגן של זה, אבל בגדול אין סיבה. חבר'ה, כל פעם שיש אפשרות להשתמש ברשת, תשתמשו. אוקיי? 10 במעלה, 10 בנגיעות, אולי לא, אבל שוב פעם. אני לא עושה כל התרגילים מעל הרשת, מתחילת ממונים מ-20 מעלות. אני עושה הכל מעל הרשת, של הבחירות, הכדורים מפריעים ו... אוקיי? אגב, אפשר לעשות כל דבר, כל עוד יש הסבר. ואז במקום הסריקה פה, הייתי זורק פה. ואם הייתי יודע מה רמה, הייתי נותן לישירות אותה. במקום לסרוק. אוקיי? עכשיו, הוא לא אמור לדעת. אוקיי? מה רמת התוצאה? לא ששעה, אם אני לא יודע, מה אני עושה? שואל. של בתרגיל פשוט יותר, אתה רואה? כדי לראות את הרמה, ואז נותן להם לשחק. בוא נשחק 2 על 2, 1 על 1. האימונים שלי מתחילים מ3 תרגילים, אוקיי? יאמו לירוסה או ברזיל, השמות המרנים. ברזיל הם עושים לנו נבחרת. או USA. יאמו לירוסה זה 1 על 1, ברזיל זוגות, USA זה שלשום. שחקו בנות, 10 דקות. כל הם סופר רגילות לזה, ואז אתה כבר מתרשם מי ליבר או מי מוסרת ולמור משם. אוקיי? זה אחד. התרגיל הראשון היה ג'נרל או ספציפי. מה זה ג'נרל? כן, יפה, זה תדגור. מה זה אומר תרגיל כללי? כמה פעולות. במצגת הראשונה הייתה
תרגיל שמתאים לכולם. לא היה תרגול של ליברו או תרגול של מוסרת, תרגיל כללי. כולם עושים הכל? אחלה של דבר וגאים צעירים איזה. אני הייתי קצת בהמשך, קצת מתייחס יותר, והייתי שואל, מי הליברו? חלק אתה מכיר, אגב, שיחקתי נגדם. לא הייתי נותן לליברו לקבל עמדה 5, אוקיי? תלול עוד פעם, כמאמן של הקבוצה. צריך להבין את הסיפור הזה. האם ליברו צריך לקבל 5? אם הכנה למשחק, לא. אבל שחקנים בת 13, 14, 15. היום היא ליברו, מחרתיים הוא לא קיבל 5 בחיים שלו, הוא גדל למטר 90. 86. עכשיו הוא צריך לשחק בצד שמאל. אוקיי? אם הוא קבלן טוב. והוא קבלן רחוק. זה עושה 4 פעמים קבלן בצד שמאל. זה 4 פעמים בשמאל. השנה הוא משחק רחוק מהמוסר, מקבל 4 פעמים בצד שמאל, שבמשך כל הקריירה שלו, לפי מה שהוא טוען, קיבל רק בצד ימין. עכשיו, אפשר היה לאמן אותו, הוא קבוצה שמתאמנת 5 פעמים שבוע. אני, אם הייתי מאמן שלו באותו מועדון בטורקיה, הייתי עושה ראשון שני, אתה מקבל בכל המדינה, אתה מטר 42, אוקיי? ולקראת המשחק, בשבת או בזה, תקבל בצד שלך. ספציפי למעשה, אנחנו נבחנים בסופו של דבר, הילד רוצה, השחקן רוצה להצליח. וישאל אותי, למה אני מקבל בצד שמאל? אוקיי, המשחק אני מקבל דברים מימין, אוקיי? זה התייחסות לגבי זה. לכן כן היה ספציפי, אני יכולתי לתת למוסרת, שאלתי מי המוסרת, ידעת מי המוסרת? איך היית מול לדעת? זה מסירה בתרגיל. לא רע. דיברנו על זה. היא לא עשתה קבלה. קפיצה. זה מה שעוד קורה. בקפיצה. היא מסרה בקפיצות, היחידה שהכדור, גם פרלי, 2, פרלי, קפצה, הכי גודרת, הכי גדולה, והמוסרת הלבנית. ומה שראינו שפרלי לא עושה, שהכדור מגיע לך, תחת זווית ל2, ומה שאנחנו מתרגלים לאחרונה. יש עוד מוסרת, שנמצא ב4, ל2. יש משהו מתוכנן, פרוגרם, ויש בלטם. בלטם בעברית זה בלתי מתוכנן. הוא תרגל, עשה אימון של 12, הגיעו 8. שרמן ניחה, הגיע 9. אז אני שאלתי, למה אתה עשית את זה? כי התרגיל, המשחק הראשון, לא קשור בכלל לשני דברים הראשונים. פתאום הגיע לי זאת ורציתי להכניס את הרעיון. תשובה הגיונית, אני לא, אני חושב דברים אחרים אולי, אבל זה אפרופו מה שאני אומר. מה זה משנה מה אני חושב? לא משנה, לא צריכים לאמן כמוני, אוקיי? אתם צריכים לתת לי תשובה הגיונית. הדרך הכי קלה להכניס את זה שיקרא למשחק, זה בוא תכנסי לפה. שתי נגיעות, תקבלי, ולתן לנו זמן לחשוב. או לעשות טיפי, כמו שאמרתי אתמול. לא שמעתי. כמו שאחת לעשות פפר, אל טיפי. אז פפר תעשו, הרשת נפלה. אוקיי? מול הקיר, כן, עושה מול הקיר, תעשו משהו. בסדר? אנחנו צריכים לעבוד. ודבר האחרון, לא היו הפתעות אגב באימון, היה חסר קצת שלום, אתה יכול להיכנס. הצעירות האמנה אתה קורל? כן, אנחנו צריכים לקופר אותה. היה חסר את החיבור הזה של העניין הטכני או בהמשך, אבל שוב פעם, בגלל שהיה בלטם, אימון שלא היה מתוכנן במלואו, והוא נאלץ גם לקבל עוזר מאמן, שבנה שלו לא ממש. לא, בכל זאת. זה מצולם, התרס, אנחנו עושים מהטעמים מזה. מהטעמים מזה. נשאר את זה לארצלי, כנראה זה סרטונים עושה. הקיצר, בסך הכל, אני מכיר את יאלי, אני יודע שכאילו מכיר את זה, אני יודע שהוא יודע כדורם, ואגב, התוכנית הזאתי, התוכנית הזאתי שאתם מעבירים אימון ואחר כך יודעים ביקורת, פידבק וכל, לא פיצלנו כי אנחנו זה רק התחלה, במובן הזה שאנחנו נדבר על הדברים האלה, אוקיי? ויהיה לכם עוד הזדמנות, אגב, מסוג אחר.